במושב הזה ננסה ללמוד מניסיונם של מי שפועלות ופועלים בעניינים האלה במוסדות אקדמיים שונים. בין השאר מתוך המחשבה שהחלפת רעיונות כאלה יכולה מאוד להועיל לכל מוסד וגם לפרטים, ומתוך העמדה שעל פי האקדמיה הישראלית, למשל הצעירה, היא מקום מתאים להחלפה כזו של רעיונות. לכן נשמח, אולי נצעק פשוט וזה. יש לך מצלמות בבית שלי? לכן נשמח לשמוע למשל נתונים על המצב והמגמות השונות שאתם רואים ורואות במוסדות שלכם, מה שנראים לכם כאתגרים המרכזיים. הוזכר יותר מפעם אחת הנושא של יציאה לחוץ לארץ לפוסט דוקטורט בענפים מסוימים, לדוקטורט בענפים אחרים. זה כמובן נושא מרכזי ששב ועולה, אבל בשום צורה הדיון לא אמור להיות מוגבל לכך. ונשמח גם לשמוע דיווחים על פעולות ורעיונות רלוונטיים. תודה רבה, זה בהחלט בשבילי אירוע מיוחד, בפרט שאני מרגישה שאני מעלה את הגיל הממוצע פה. אבל בעצם אתם תראו אותי כל היום, כי אני במצב שאני יכולה לקחת את כל היום ולשבת איתכם. כי אני מאחורי כל החוויה של להיות אקדמאית במערכת שהיא מאוד תובנית, כמו מכון ויצמן. אני דווקא אדבר כמעט רק במספרים ובראייה מאוד פרקטית, מפני שאני חושבת שלאורך השנים, בניסיון שלי לגבי נשים, מדברים המון ובאופן פרקטי קורה מעט, ובאמת אם מסתכלים על הדברים זה די מאכזב. מצד שני יש מה ללמוד ויש הרבה מה לעשות וצריך להתחיל לעשות, והעשייה והדבר הכי חשוב בעשייה הוא ההתמדה, כי יש עשיות בהבזקים כמו האירוע של היום, אבל פעם בשנה להתאסף זה לא מספיק, זה צריך להיות כל הזמן בראש המודעות כדי שבאמת יחול שינוי. אז בואו נתחיל מה הביא אותי, וגם אני רוב השנים הייתי עסוקה במחקר, לא היה לי זמן בכלל לחשוב אם אני אישה או לא אישה, יש גם שלושה ילדים, היו לי שלושה ילדים, אני צריכה להתקדם במחקר וזה מה שעשיתי. אבל בכל זאת בשלב מסוים הייתי ראש מחלקה וביקש ממני הנשיא של מכון ויצמן באותו זמן, פרופסור אילן חט, מחר יש אספה, ישיבה של יועצות לקידום נשים במדע, ואני מוכרח למנות מישהו אם את מוכנה מהיום למחר. ואני ראש מחלקה ועסוקה ויש לי הכל, ואני לרגע חושבת ונעצרת, ואני שואלת אותו מה זה אומר? מה אני צריכה לעשות? אני לא יודע, אני צריך מחר אותך בישיבה. והאמת זה היה רגע כזה שפתאום חשבתי, בעצם אני יודעת מה זה להיות אישה במדע, אני יודעת כמה זה קשה וכמה חשוב בעצם לתת את התמיכה, כי היו לי הרבה סטודנטיות בתור מדריכה, ואמרתי כן, למרות כל העיסוקים. ובעצם מהשנה הזאת, זה היה בשנת 2002, עברתי תהליך מאוד חזק והבנה ולימוד, והיו כמה נשים מדעניות אחרות שבעצם תמכו בי ומהן גם למדתי, חלקם מתל אביב, חלקם מהטכניון, והיום אני מרגישה שבאמת הנושא הזה הוא נושא חשוב להתעסק בו, וחשוב שנשים שמגיעות למעמד שאני הצלחתי להגיע אליו במאמץ רב, אבל הצלחתי, תהיינה מעורבות. כשמדברים כל הזמן על הצעירות והצעירות והצעירות, כדי שהצעירות תצלחנה, המבוגרות צריכות לעזור להן וצריכות להיות מודעות לזה. עכשיו, אם אתם מסתכלים פה על המצגת הזאת, אז יש לכם ב-2002 וב-2006, ואני לא אסתכל על כל הטבלה, אבל לאורך כל השנים, מכון ויצמן, שהוא בעיקר באמת מתבסס על מדעים מדויקים ומדעי הטבע, יש בין 10% ל-11% נשים בדרגות האקדמיות. אם מסתכלים על מה שנקרא אצלנו עמיתים, כולם עם דוקטורט, יש 50-60% זה נשים. בין 57% ל-60%. אז זאת אומרת, אתם רואים את העיוות. הגברים המשיכו הלאה והגיעו ל-90% גברים באקדמיה במכון ויצמן. הנשים הפסיקו בשלב הדוקטורט, הגיעו לתפקידים משניים,
או תפקיד משני שהוא מאוד חשוב, אני מאוד מכבדת אותו ואני לא רוצה לפגוע באף אחת שבחרה במסלול הזה, אבל עדיין המספרים של 10% הם פשוט מדהימים. אני הייתי חושבת בתור מישהי שהתחיל את הקריירה בשנת 1970 בערך, שבשנת 2010 יהיה במכון ויצמן 50% נשים, אבל אין. מה שאני רוצה לציין, שמה שבמיוחד הדאיג אותי, זה שב-2006, ואז באמת נכנסנו לפעולה, אתם רואים מספר אנשים בדרגה הכי נמוכה אצלנו, שזה סיניור סיינטיסט, מקביל לאסיסטנט פרופסור, התקבלו 36 גברים ורק 3 נשים. ואז אמרתי, זה הולך להיות עוד יותר גרוע, כי מה יקרה עוד 3 שנים? אין אפילו את מי לקדם, אין למי לעזור ברגע שהוא נמצא איתנו. ואז באמת נכנסנו לפעולה. עכשיו, הלכתי גם לסטודנטים כדי לראות את הפער, וגם זה כבר עלה. כשמסתכלים על מספר הסטודנטים במכון ויצמן, שלומדים מדעי החיים ומדעים מדויקים, המספרים מתקרבים לשוויון מלא. נכון, במדעי הטבע, בלייף סיינסס, יש לנו אחוז אפילו יותר גבוה של נשים. ככל שהולכים למדעים היותר מדויקים, בכימיה דרך אגב היום יש יותר מ-50%. כשהולכים לפיזיקה ולמתמטיקה ומדעי המחשב, המספר קצת יורד, אבל עדיין מגיעים ל-20-30%, בעוד שהראשונה, חברת הסגל הראשונה במכון ויצמן, במחלקה לפיזיקה, התקבלה לפני בערך 5-6 שנים, לאחר שתמכנו בה לנסוע לפוסט-דוקטורט. אז אתם מבינים שיש אחרי 50 שנה פיזיקה במכון ויצמן, חברת הסגל הראשונה התקבלה לפני 4-5 שנים, והיא קיבלה תמיכה ספציפית שזה עזר. אני לא אומרת שזה הכריע, אבל זה עזר. אני אז עשיתי ב-2006 גם, רציתי לראות איך זה מתחלק. איפה צוואר הבקבוק? וצוואר הבקבוק הוא אצל הפוסט-דוקטורנטי. מפני שבמכון ויצמן לפחות, אם אתה לא עושה פוסט-דוקטורט בחוץ ומצליח שם, הסיכוי שלך להתקבל הוא קרוב לאפס. גם אם עשית בארץ, פוסט-דוקטורט מצוין. עכשיו, אם אתם מסתכלים, כבר בשלב הזה, בין הגברים, 33 הלכו לפוסט-דוקטורט בחוץ, ורק 9 נשים. פוסט-דוקטורט בארץ, המספר בערך שווה, אבל סך הכל הלכו יותר גברים, זאת אומרת, זה צוואר הבקבוק. ובעצם הדבר הזה הביא לפעילות במכון ויצמן, אני אז הייתי באמת יועצת הנשיא, ואחרי 3-4 שנים של איכשהו לימוד הנושא, זה לקח לי זמן, הוצאנו ספר קטן, Supporting Women in Science, A Comprehensive Career Incentive Program, עם תוכנית מאוד ברורה. חלק מהמטרות הושגו, חלק לא, אני הולכת להעביר אתכם דרך זה. למשל, recruitment היה, בתוך הספר אמרנו, 20% נשים חדשות בתוך הסגל, כי היה 7.5%. בואו נגיע בכמה שנים, ב5 שנים, נגיע ל-20%. אי אפשר לקפוץ ל-50%, אבל בואו נתחיל בשלב הזה. למשל, לשלוח נשים לפוסט-דוקטורט, ותכף אני אראה לכם במה זה מתבטא, בעצם בנינו תוכנית שאנחנו נותנים כסף, אספנו את הכסף מתורמים ובנינו תוכנית, ומכל הארץ פוסט-דוקטורנטיות כל שנה, החל מ-2007, מקבלות תמיכה ממכון ויצמן. הן באות מכל האוניברסיטאות והן חוזרות לכל האוניברסיטאות. אני אראה לכם את הסטטיסטיקה. הדבר השני הוא equal opportunity, זאת אומרת לנסות לבנות דברים שבאמת יהיה לנשים שוויון. דבר מאוד חשוב, גם מהניסיון האישי שלי, הוא בתוך הקמפוס לבנות גנים, דייקר סנטר, בתוך הקמפוס לצרכים של אנשים. זה אחד הדברים שלדעתי חייב להיות, וזה אומר גם לסטודנטיות שעושות את ה-PhD, כדי שזה לא יהווה מכשול הלאה, וכמובן גם לאנשי הסגל, ודברים נוספים כמו visibility, ושלושה דברים חשובים שבעצם לא עשינו בהם כמעט כלום, זה counseling, mentoring ו-networking. איפה אנחנו היום? ב-2013, וזה דברים שעשיתי, לקחתי את זה רק כשהודיעו לי שאני צריכה לדבר על הנושא, אז רציתי לראות, כי אני כבר עזבתי את התפקיד ויש ממשיכות אחריי, הפעילות ממשיכה במכון ויצמן, אבל היא בירידה.
זאת אומרת, לכן אני אומרת, ההתמדה והמשך הפעילות היומיומית כמעט היא הכרחי. אם מסתכלים על המספרים, היה גידול גם במספר הגברים, סליחה, וגם במספר הנשים. באחוזים זה נראה המון, ותבינו, המספרים קטנים, לא שמתי פה גרפים מפני שעם מספרים קטנים כאלה אי אפשר לשים גרפים, אנחנו עברנו מ7.5% ל19%, וזה משמעותי, אבל זה עדיין כמעט ולא משנה את התמונה, מ11% ל13%, ואחרי כן תבינו שצריך להמשיך הלאה, אם נפסיק היום זה כאילו לא עשינו כלום. מצד שני, בין העמיתים, פחות או יותר נשאר אותו דבר. זאת אומרת, חלק גדול מהאנשים עובר להיות עמיתים. אם אנחנו מסתכלים על הסטודנטים, שמה למעשה גם לא חל שינוי, אם כי יש נטייה יותר למדעים המדויקים. יש יותר בכימיה, יש יותר בפיזיקה, ויש יותר במדעי המחשב ומתמטיקה. וזאת הסטיגמה שנשים בעצם אין להם מוח מתמטי והן לא יודעות לחשוב בצורה בפיזיקה טוב, אני חושבת שזה פשוט לא נכון. זה עניין באמת של התניה חברתית, וזה באמת מראה את זה. אתם רואים פה את ההתפלגות. בקיצור, הדבר החשוב ביותר שקיבל גם ויזיביליטי, הוא העובדה שיש לנו גרנטים שאנחנו נותנים לנשים שיוצאות לפוסט-דוקטורט, זה תחרותי. כל שנה בערך 50-60 נשים מכל המוסדות מגישים לנו בקשות, יש ועדה, הוועדה מכילה את אנשי מכון ויצמן, אבל גם מוסדות אחרים, ו... אני רק, זה באמת אנקדוטה, אנחנו, לא היה לנו כסף לפרסם בידיעות אחרונות שיש את הגרנט הזה, אבל אחרי שזה קרה, והייתה אחת מהן, אמא עם שלושה ילדים, הם ביניהם תאומים, תינוקות, אז קיבלנו את הדף הראשון. זאת אומרת, אתם מבינים שהדברים, זה באמת אפקט אנג'לינה ג'ולי עבד אצלנו במקרה הזה. עכשיו, לגבי, רק לתת לכם מספרים, וזה באמת חשוב, כי פה נעשה משהו שבאמת משנה. אם אתם מסתכלים, אז סך הכל, תראו, זה התחיל ב-2007, היום אנחנו ב-2013, יש נשים שעושות 4-5 שנים פוסט-דוקטורט, אז כרגע אנחנו יודעים שמתוך 61 שקיבלו בחמש השנים האלה, 18 חזרו, 2 בתעשייה, ו-16 בתוך האקדמיה, ויש עוד איזה 3-4 נשים שנשארו בארצות הברית באקדמיה. כשמסתכלים על ההתפלגות, אז אתם רואים שלמעלה ההתפלגות היא בין כל המוסדות, אבל הכי הרבה במכון ויצמן, אולי בגלל שזה בבית, אני לא חושבת שהייתה כאן הטעיה מבחינה מדעית. אתם רואים אבל שאחר כך חזרו לאקדמיה הכי הרבה מאוניברסיטת ירושלים, ועל זה אני נותנת להם ציון, 6 חזרו, יותר מזה, גם מאוד חשוב לראות את שלמשל 4 סטודנטיות ממכון ויצמן התקבלו בבן גוריון. זאת אומרת, יש כאן תנודה אמיתית, כל הניסיונות, גם שלי וגם של אלה אחריי, לשתף במבצע הזה את כל האוניברסיטאות ולתמוך בו, כי זה עולה המון כסף, לא הצליחו. ואני חושבת פה בפורום הזה, אם יש פה אנשים, זה חשוב. אז אני חושבת כדי שזה ימשיך ויקבל באמת תנופה הרבה יותר גדולה ואולי לא 11 גרנטים, כי כשאנחנו קיבלנו 59 בשנה הראשונה, בכאב לב, 23 נשים היו הצעות מצוינות, בכאב לב חתכנו ל-11. אני כאן מראה לכם את התורמים, אז בשנה הראשונה היו רק 2, ואני רוצה לציין את הפאונדיישן של קלור, מפני שהם תומכים לאורך כל השנים. כל השאר, אתם רואים, עזבו אותנו. זה נושא ההתמדה. ההתמדה צריכה להיות בכל השלבים. ולגייס כסף לתחום הזה, זה לא עניין פשוט. הגני ילדים, יש לנו גני ילדים, יש לנו, אתם רואים את ההתקדמות, בתוך המכון, הכל מסודר, וויזיביליטי, היו המון פעילויות. אתם רואים כאן גם, היה לנו חתנת פרס נובל, אז כל הנשים בפרס נובל, ביום האישה הבינלאומי, ואני חושבת שהגענו פה להישגים, ואני לא אעביר אתכם דרך כל הפרקטיקל פלנס, מפני שאני חושבת שאחד הדברים שאני ניסיתי ולא הצלחתי, ונדמה לי שעד היום הוא לא קיים, הוא היכולת הפוליטית להשפיע מתוך האקדמיה. כל האנשים שהן יועצות לנשיא, הן כל אחת עובדת לבד במגרש שלה ונלחמת על חייה בתוך המוסד שלה. ניסינו לעבוד ביחד וזה לא עבד כי כנראה לא הצלחנו. אבל פה אני חושבת חשוב מאוד
להקים את הגוף הזה כגוף רשמי, שיעבוד יחד עם משרד המדע, עם האקדמיה, עם כל המוסדות אחרים, שיהיה לו כוח פוליטי עד לכנסת אולי. והשקף האחרון הוא, דיברתי במספרים קטנים ולאורך תקופה קצרה, ובאחת ההרצאות שלי ב-2007 רציתי להביא כדוגמה שבבית משפט עליון הגענו לשוויון עליון, לשוויון מלא. ב-2006 אתם רואים את הרשימה של השופטים והשופטות ויש 50% נשים. אנחנו הולכים להיום ואנחנו לא שם. יש לנו רק 27% נשים. זאת אומרת שאנחנו לא יכולים אפילו לרגע ליהנות מאיזושהי הצלחה. כי אנחנו מדברים במספרים קטנים תמיד, ומהר מאוד הדברים משתנים בין השנים. תודה רבה. פרופסור אורנה קופרמן, מבית הספר להנדסה ומדעי המחשב באוניברסיטה העברית, עוסקת בשיטות פורמליות לתכנון וייצור מערכות ממוחשבות, היא מכהנת כסגנית רקטור וכיועצת הנשיא לענייני מגדר באוניברסיטה העברית בירושלים. אז ההרצאה הזו גם תספר לכם מה עשינו, אבל בעיקר זה איך הפכתי להיות מורעלת. כי כשאמרו לי, כשהציעו לי להיות יועצת הנשיא לענייני מגדר, זה היה נראה לי קצת תמוה, אני אף פעם לא נתקלתי בהטייה מגדרית או בדברים שיכולתי לייחס להיותי אישה, וכשמתחילים להיכנס לתמונה ורואים כל מיני דברים, אז זה לא נראה טוב. אז בואו נראה למה זה לא נראה טוב. כבר הוזכרה עקומת המספריים המפורסמת, זו עקומת המספריים מ-1995, אז רואים באמת ש10% מהפרופסורים מן המניין הן נשים, זה היה ב-95. מה השתנה מ-95 עד 2009? זה 14 שנה. 14 שנה, אם רוצים לחשוב למה לצפות, בתוך 14 שנה, אז כל המרצות, פחות או יותר, צריכות ממוצע של מי מרצה בכיר לפרופסור מן המניין, זה 11.5 שנים. ממוצע מי מרצה לפרופסור מן המניין ב-16 שנים, אז לא היינו מצפים שזה ייסגר לגמרי, היינו מצפים לראות איזושהי תזוזה, אבל אופס, כמעט לא קרה כלום. כן, אנחנו רואים שיש יותר דוקטורנטיות, אבל המספריים לא נסגרות. אפשר לדבר על עקומות מספריים בהרבה דברים, גם בעולם הפשע למשל יש לנו מספריים, אנחנו מתחילים בפשעים קטנים, ויש לנו בערך שוויון ככל שחומרת הפשע גדלה, אנחנו רואים יותר ויותר גברים, ובכל זאת אנחנו לא רואים את ועדת המגדר של המועצה לפשע מאורגן מתכנסת ומדברת על הווה נסגור את המספריים. מדוע? כי יש איזושהי הנחה סמויה שלהבדיל מעקומת הפשע, אצלנו זה טוב להיות שם בצד ההוא, ולא ברור שזה נכון על עקומת הפשע. אז אנחנו כן רוצים שוויון מוגדרי, ודרך אגב זה נכון, באמת יותר טוב להיות בצד ההוא. למה אנחנו רוצים שוויון מגדרי באקדמיה? אז תמיד יש את אלה שאומרים כי רוצים שוויון, אבל אני רוצה שזה יהיה מספר 2. אנחנו, כי גם באופן כללי, תמיד בנושא המגדרי מאוד צריך להיזהר מאנטגוניזם. אנחנו רוצים באופן רציונלי, כי יש צידוק כלכלי טהור, אנחנו רוצים לנצל את ההון האנושי, וזה נכון מאוד. אנחנו גם רוצים שוויון, שומעים או שצריך את זה? זה לצילום. זה לצילום. בבקשה. אנחנו גם רוצים שוויון, בעיקר באקדמיה, העיניים נשואות אלינו, אבל באמת יש לנו גם סיבה שתהיינה לנו הרבה חברות סגל, ואנחנו גם יודעים שהטרוגניות ובפרט נשים יוצרות סביבת עבודה טובה יותר. אז נקודת המוצא שלנו זה שאנחנו רוצים להגיע לכזה מצב. זה לא המצב. אפשר לשאול מדוע מיעוט נשים, אז תמיד יש את אלה שיקפצו שיש הבדלים ביולוגיים והבדלים קוגניטיביים. יכול להיות. פה למשל אנחנו רואים תוצאות של המיצב האמריקאי, ביצועים במתמטיקה לאורך השנים. הירוק זה הנשים, אז קודם כל רואים יש אינפלציה בציונים, אבל גם רואים שהנשים משחקות אותה, הם יותר בסדר אפילו מהגברים. זה לא אומר שאין הבדלים קוגניטיביים, דווקא יש קצת, אבל להיות חוקר זה מכלול של הרבה דברים, וכשמסתכלים על כל המכלול יחד, אז אי אפשר להצביע על דברים שהם בעליל יגרמו לנשים להיות יותר פחות מוצלחות. אבל אני חושבת שעוד יותר משכנע מזה, זה העובדה שצעדים פרו-נשים עשו את שלהם. מה אנחנו רואים כאן? כאן אנחנו רואים סטטיסטיקות, כמה נשים היו לנו במדינת ישראל בתואר ראשון מ-1970, 80, 90, 95, 2000,
2008, אז אנחנו רואים תואר ראשון, זה היה כמעט תמיד אותו דבר. תואר שני הייתה איזושהי קפיצה, ותואר שלישי, בשנות ה-70 רק 20% מהדוקטורנטיות היו נשים, ואופ, עכשיו זה קפץ ככה שכבר עברנו את ה-50, וזה לא שהייתה איזו פריחה קוגניטיבית של נשים בשנים האלה, פשוט נעשו צעדים וזה עוזר. אז אנחנו פוסלים את העניין הזה, זה לא בגלל הבדלים ביולוגיים וקוגניטיביים. מדוע כן? אז יש תשובות וכבר כולם יודעים לדקלם אותם, פוסט-דוק כמכשול משמעותי ביותר, תקפות חלוקת התפקידים המסורתית, חפיפה בין השנים הראשונות בקריירה האקדמית לשנים הראשונות בהקמת משפחה, תקפות סדר העדיפויות בחיים המסורתי, חשיבה סטריאוטיפית והעדפת הדומה בתנאי ודאות, אתוס גברי, היעדר נוכחות נשים בתרבות הפרוזדורים, תפיסת האקדמיה כמקום בעל אווירה קרה, ובתחומים מסוימים, בעיקר במדעים מדויקים, יש תדמית גברית לתחום. אז אלה דברים לא חדשים, וגם אני כשנכנסתי לתפקידי, כבר כולם ידעו לדקלם את זה. מה שהפתיע אותי במיוחד, ועליו אני בעיקר הולכת לדבר, זה העניין הזה. זה העניין הזה שאפשר לשים אותו על השולחן, לקרוא לילד בשמו הטיה מגדרית. ואני רוצה להראות לכם שהטיה מגדרית קיימת ועוד איך, גם אצלנו פה בארץ, בכל העולם. למה אני מתכוונת בהטיה מגדרית? הנה, דוגמה, מחקר מפיל. כאילו, ברגע שראיתי אותו, אמרתי, וואלה. מה יש פה? מחקר מאוד מפורסם, קוראים לו ג'ון וג'יין. הוא מחקר שבוצע לראשונה בשנת 68, ושוחזר ב-86, אלה התוצאות מ-86. לקחו מאמר, את אותו מאמר בדיוק, שינו אות אחת בשם של המחבר, מג'ון לג'יין, כן, גם יצא להם יפה, שהיו צריכים לשנות רק אות אחת, ונתנו לאנשים לדרג את המאמר, לתת לו ציון מ-1 עד 5, 1 זה טוב, 5 זה רע. אז הנה הציונים. אם המאמר היה בנושא גברי, זה המלבן הזה, ונתנו לאישה להביע את דעתה, אז הגבר, אותו מאמר, רק עוד אחד בטייטל, הגבר קיבל 1.9 והאישה קיבלה 2.9. ציון שלם של הבדל כשגבר מתבקש לחוות את דעתו על המאמר. אישה, עוד יותר גרוע, טוב, בהפרש לא, נתנה לגבר אנשים יותר מרושעות, נתנו לג'ון 2.3 ולג'יין, לאישה, 3.3. זה במאמר שהנושא שלו גברי, מאמר שהנושא שלו נשי, כן, מאמר על, לא יודעת, בשמים בעידן הקדום, אז הגבר נותן 1.8, תראו מה הולך פה. האישה, כשהיא רואה שאישה כותבת על נושא שהוא נשי, נותנת לה 3.7, מ-1.8 ל-3.7, מאמרים רציניים, מחקרים רציניים, מה הולך פה? וככה זה מתקדם, הנה פה זה ה... מה שיש בעמודה הזו זה כשאין לנו דובר, זאת אומרת, יש ראשי תיבות. אז תסתכלו על הממוצע, דופקים אותנו. אותו מאמר, הגבר מקבל 1.9, אנחנו 3. כשגבר מדרג וכשאישה מדרגת, הפער קצת קטן, אבל הוא קיים. אז טוב, זו דוגמה אחת. הנה עוד דוגמה, ז'ורנל בביולוגיה שעבר לבליינד ריוויו. דאבל בליינד ריוויו, זאת אומרת שהכותבים הם אנונימיים. אז מה זה עשה למספרי המאמרים? וגם חשוב לציין שאם מסתכלים על ז'ורנלים באותו תחום בתקופה ההיא שלא עברו את זה, אז המספרים, ההרכב המגדרי, הפילוח המגדרי של המאמרים שמתקבלים, נשאר אותו דבר, כן? ולא שפתאום זה הפך להיות תחום נשי. התחום נשאר כפי שהוא היה, אבל כשעברו למאמרים שנותנים בעילום שם, אז אנחנו רואים עלייה במספר מאמרי הנשים שהתקבלו, ירידה במספר הגברים שהתקבלו. עוד דוגמה לסטטיסטיקה מהסוג הזה, מאמר מ-Nature 2006, מחקר שבוצע בסקנדינביה. לקחו כל מיני פרופוזלים למחקרים, ואנחנו יודעים שבפרופוזלים תמיד יש בסוף את השאלה, איזה קומפטנס אתה נותן לחוקר, מה הציון הכללי שאתה נותן לחוקר. אז יש פה שתי עמודות בטבלה הזאת. בציר הזה אנחנו רואים את הציון האמיתי של החוקר. מה זה הציון האמיתי? נלך לפי מספרי ציטוטים, לפי מספר מאמרים, ונתנו לכל חוקר ציון, אם הוא כאן, אז הוא ממש טוב, כן, במספרי ציטוטים למשל ובמאמרים. ופה יש לנו בצד הזה את הציון שנתנו הסוקרים לעבודת המחקר.
במקום שבו הם התבקשו להביא את חוות דעתם על החוקר. אז אנחנו רואים למשל שאישה תותחית קיבלה 100 במספרי ציטוטים, היא קיבלה בקומפטנס הממוצע את אותו ציון שמקבל איזשהו חדל אישים שיש 20 בציטוטים. ורואה את הדברים האלה, וזה, וכל הזמן הזה, אני רוצה להודות באמת להרבה אנשי מגדר אצלנו שהתחילו לשלוח לי כל מיני כאלה מאמרים, ובאמת, אחד אחרי השני, רואים שמגיעים למסקנה, זה היה תחת הכותרת של איך נהייתי מורעלת, שבאמת, באמת דופקים אותנו. ועוברים להסתכל פה בארץ, למשל, אחוזי הצלחה בהגשות של ISF. אני לא מדברת על כמה אחוזים של כמה מגישים, אלא אחוזי הצלחה. כן, מבין, בשנת 2000, מבין כל ההגשות ISF, 30% מהאנשים, קצת פחות מ-30% מהאנשים זכו, לעומת זאת, קצת פחות מ-40% מההגשות של הגברים. ומסתכלים, אז בסדר, זה לא כזה משמעותית, זה יוצא משהו כמו 5-10% עקבי לאורך כל השנים, אבל כשמנרמלים את זה ל-30-40% סך הכל, זה יוצא שמשהו כמו 15-30% הגשות של גברים זוכים יותר מנשים. ועוד המון המון מחקרים אחרים, ניתוח מכתבי המלצה, מחקר שנעשה בארצות הברית, גם מחקר מפיל. לקחו 312 מועמדים פיקטיביים ובדקו את המכתבים, לא פיקטיביים, אלא לקחו את הנתונים ממש ממועמדים שהתקבלו לסגל בתי ספר לרפואה, וניתחו דברים כמו אורך המכתב, השפת הסופרלטיבים שמשתמשים בהם, האורך של הקטע הטכני שבו מתארים את העבודה, רמת הביטחון בהמלצה, כן, האם למה אני מתכוונת נגיד בסופרלטיבים, אז לאישה זה תמיד יהיה hard working ולגבר זה יהיה clever, כן, אז כאלה דברים מובהקים. הוספת וילון באודישנים לתזמורת, העלתה את מספר הנשים המתקבלות ב-30-60%. תחום ייחוס, זה מחקר שנעשה באירופה, לקחו 20 תיקים פיקטיביים, 19 גברים, אישה אחת, ביקשו מאוניברסיטאות להצביע על שלושת הטובים, אז כמעט בשום אוניברסיטה לא לקחו את האישה אחת, ואז הוסיפו שני תיקים נוספים של נשים, אז עכשיו יש לנו 3 נשים ו-19 גברים, אז כמעט תמיד האישה נבחרה. זה מבחינת השפעת תחום הייחוס. זמן בדיקת עבודות דוקטורט, זה משהו שאנחנו עשינו באוניברסיטה העברית, אז לגמרי במקרה התגלגל לנו הנתון הזה. רצינו להשוות זמן של משך הדוקטורט עצמו, וקיבלנו חזרת הנתונים מחולקים באמצע, לפי כמה זמן גם לקח מהרגע שבו הסוקרים קיבלו את העבודה, עד שהם החזירו את הציון. אמור להיות הבדל? בקיצור, עם אנשים הם לוקחים להם את הזמן. זה היה גם נתון מפיל לגבר, בדרך כלל, לוקח חודשיים ושבועיים עד שהסוקר מחזיר את העבודה, לאישה זה חודשיים ושבועיים, לגבר זה פחות מחודשיים. וכשמסתכלים, זה יצא פה 1,000 בוגרים, זה הנתונים על 3 שנים, אז גם במובהק, עם אנשים הסוקרים לוקחים את הזמן. ועוד ועוד לא להאמין. אז עכשיו אפשר לשאול האם ההטייה הזו היא מכוונת או בתת מודע, אז החדשות הטובות זה אף אחד לא עושה לנו רע בכוונה, זה בתת מודע, וככל שהשליטה לטענה לשליטה בתת מודע גדלה, גדלה גם ההטייה. איך בודקים כזה דבר? אז הנה מחקר יפה שאתם ואתם מוזמנים לעשות בבית, אם תעשו גוגל Harvard Implicit Association Test. מה קורה במבחן הזה? יש את המסך, צד שמאל כתוב מייל, צד ימין כתוב פימייל, וכל פעם מופיעה מילה באמצע, מילה שהיא במובהק או גבר או אישה. אז אם רואים וייף, צריך כמה שיותר מהר ללחוץ על הצד ימין, על הפימייל. ואם רואים מס, אז מה יכול להופיע למעלה? למעלה יכול להופיע או מייל או פימייל, ובצד סשן אחר יכול להופיע או סיינס או ליברל ארט, ואז את המס אתם תשייכו לסיינס. אז יש כמה סיבובים כאלה שצריך כמה שיותר מהר ללחוץ שמאלה וימינה, ואז מגיעים הסיבובים המעניינים. מה קורה בסיבובים המעניינים? פה יש סיינס או מייל. אז אם יש בוי, אני אשים אותו בסיינס או מייל.
ואם יש פיזיקס, אני אשים אותו בסיינס או מייל. אז רגע, מסתדר יפה, כמעט גם אין טעויות ועושים מהר, והנה מגיע חלק המכשיל. סיינס או פימייל, ליברל ארט או מייל, וגם אני מצאתי את עצמי. רגע, אז פה, ומלא טעויות, ולוקח יותר זמן, כי מה לעשות? אנחנו רגילים עוד מאז שראינו את בובה בנאי ואת האחות והרופאה, שסיינס לא הולך עם... אז קודם כל זה נחמד לעשות את זה ולראות איך נופלים. ועוד דבר שהמחקר הזה עשה, הוא בהתחלה שואל את האנשים, האם אתה חושב שיש קשר? אז ככל שהשליטה לתת מודע הגדלה, רואים שדווקא שם נופלים יותר. והדבר הזה גם מחוץ לאקדמיה, עוד מחקר מעניין, לקחו שולחן ישיבות, סידרו בו 5 דמויות. אז זאת צורה הראשונה, יש לנו מייל אחד, כן, יושב גבר במקום הראשון, פימייל שם ב2, גבר בראש השולחן, פימייל 4, מייל 5, ושואלים את הנשאלים מי מנהל את הדיון. נו, אז מי מנהל את הדיון? כמובן M3, הוא יושב בראש השולחן וגם הוא גבר. אז הם שלוש. עכשיו לוקחים את אותן גובות, אותן גרונדיניות, מזיזים אותן ושואלים מי מנהל את הדיון. כתוב לי פה שעברו 15 דקות, יש לי עוד 4 שקפים. את צריכה לאסורטיביה. אז מי מנהל את הדיון? מה קרה לכם? וכולם כותבים, M2 ו-M4, לכו תנהלו ככה פגישת קבוצה במעבדה. אז עוד 2 מחקרים, גם מחוץ לאקדמיה, וזה לא רק באמת מי חוקר יותר טוב, גם מי יותר נחמד. מה קרה במחקר הזה? לקחו דמות פיקטיבית של סגן מנהל בית חרושת לחלקי חילוף למטוסים. מצאו משהו גברי, ועשו 4 פרופילים. כל פרופיל שמתאר את התפקוד של הבן אדם. אז פרופיל אחד זה האם זה זכר או נקבה, האם זה גבר או אישה, וגם האם בסוף הופיע המשפט שהעובד זכה בפרס עובד מצטיין באותה שנה. ושאלו אנשים, האם העובד הזה הוא עובד טוב? אז אם זה successful employee, אם הייתה בסוף השורה שהעובד הוא עובד שזכה בפרס עובד המצטיין, אז אנחנו רואים שגם הגבר פה, הגבר הוא בסגול, וגם האישה הירוקה, אין ברירה, חייבים להגיד שבסדר, היא זכתה בפרס. אז גם הגבר וגם האישה קיבלו ציון 8 או 8.2 בסולם מ-1 עד 9. אבל אם לא הייתה כשורה הזאת, אז הגבר קיבל 7.5, והאישה המסכנה קיבלה רק 5.5, אבל החלק היותר מעניין במחקר הזה, זה שגם שאלו את הנשאלים האם הוא נחמד, העובד, likeable באנגלית. אז אם הייתה השורה הזאת שזכה בפרס עובד מצטיין, אז הגבר הוא נחמד, 7.1, אבל האישה, אם היא נסתם פלסטית גדולה, אז היא נגדה 5.8, אבל הנשים הלא מוצלחות, אז הן נחמדות. כן, אז להיות מוצלח, אנחנו צוחקים בזה, אבל זה בהחלט משהו שמלווה אותנו, כן? שאם אנחנו מוצלחות, אז כנראה שמשהו אחר לא בסדר. ומחקר אחרון, ביצוע בנוכחות איום סטריאוטיפי. לקחו סטודנטים למתמטיקה שנה א' באוניברסיטה האמריקאית ועשו להם מבחן קלה קלות כזה, מה יש יותר, כדורים ירוקים או צהובים. לחבר'ה כאן אמרו, יש לכם חצי דקה לעשות כמה שיותר בהצלחה. אנחנו רואים שהביצועים הם בערך אותו דבר, דווקא הדברים אפילו תפקדו קצת יותר טוב. מה קרה כאן? לפני שהתחיל, לפני שאמרו להם בהצלחה, לחשו להם באוזן, גם לנשים וגם לגברים, ואני מאוד מקווה שתצליח, כי זה מחקר שידוע שגברים יותר טובים בו. תראו מה זה עשה לתוצאות. כן, איך מתערער לנו הביטחון העצמי, רק מלדעת שאין עוד נשים פרופסוריות מלאות וכו' וכו'. אז זה העניין של ההטייה המגדרית. ואני, אין לי זמן לספר לכם מה ניתן לעשות ודברים שעשינו בשנים האחרונות, אולי זה עוד יעלה בהמשך. והדוברת הבאה שלנו היא גברת אתי אורון, מנהלת פרויקטים חינוכיים בינלאומיים במוזיאון המדע בירושלים. טוב, שלום לכולם. אני קודם כל מודה שהזמינו אותנו, אני כנציגת המוזיאון לדבר פה. ואני אספר לכם על פרויקט שהייתי אחראית עליו במוזיאון ועדיין ממשיך בחלקו,
שנקרא Twist Towards Women in Science and Technology, שהמטרה שלו לעודד בנות לבחור במדעים וטכנולוגיה. אבל לפני שאני ממש אספר, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מה אומר גוגל כשכותבים לו מדענית החודש? אז בואו אני אראה לכם. הוא שואל, האם התכוונו למדען החודש? אז עכשיו, זה לא שגוגל יש לו משהו כנגד נשים או משהו, זה כנראה מבחינה סטטיסטית מחפשים יותר מדען החודש מאשר מדענית החודש. אבל כשעשיתי את ההרצאה, כשהכנתי את המצגת להיום, רק רציתי לבדוק עוד פעם אם קרה משהו בגוגל, והפלא ופלא, כשכותבים היום בגוגל מדענית החודש, הוא לא כותב כבר אם חיפשתי מדען החודש. אז אולי, כמו שגוגל השתנה, אולי נצליח לשנות עם כל מיני פעולות שאנחנו עושים, גם את התפיסה בחברה שלנו. אוקיי, אז כבר אורנה דיברה על מבחני מיטב ארצות הברית, אז רק רציתי להראות שגם בארץ המצב הוא שבמדע וטכנולוגיה, בכיתות ה' אין הבדל של ממש, ובכיתות ח' תוכלי לשים את זה? אוקיי. בכיתות ח' כבר יש פער קצת לטובת הבנות, במתמטיקה המצב הוא פחות או יותר זהה. בקיצור, נשים יכולות ומתאימות, זה לא עניין של יכולת. ועכשיו אני רוצה לספר על הפרויקט. פרויקט טוויסט זה פרויקט של האיחוד האירופי, היו שותפות בו עוד 6 מדינות מאירופה, שבעצם כל המדינות במוזיאוני המדע שבמדינות האלה הופעלו אותן פעילויות, פחות או יותר. כמובן, כל מדינה עשתה קצת התאמות לאותם פורמטים של פעולות. שהמטרה הייתה העלאה של המודעות לכך שבנות ונשים יכולות ומתאימות לעסוק בתחומי המדעים והטכנולוגיה, אבל למרות זאת הייצוג שלהם, כמו שראינו קודם, נמוך. קהל היעד הוא בנים ובנות, גברים ונשים. מאוד חשוב היה לנו לעבוד גם עם גברים וגם עם נשים, כי כדי לשנות את מה שקורה, לשנות את המציאות, חייבים לעבוד גם עם גברים וגם עם נשים. זה לא יעזור אם רק נשים את הבנות, אם הבנים לא חושבים שהבנות יכולות, אז אני אראה לכם גם אחר כך כמה נתונים מעניינים. זה לא יעזור, לא ישתנה כלום. עבדנו עם אנשי חינוך, עם מורים, עם בני נוער, עם סטודנטים, ועבדנו גם עם המגזר היהודי וגם עם המגזר הערבי. איך עשינו את זה? בעצם היו שתי דרכים שעבדנו. אחת הייתה לאמת את המשתתפים עם סטריאוטיפים ודעות קדומות שיש לכל אחד מאיתנו, והדרך השנייה הייתה לחשוף למשתתפים נשים מדעניות שבעצם תהוונה מודלים לחיקוי עבורן. אוקיי, אז אחת הדרכים של לאמת את המשתתפים עם הסטריאוטיפים והדעות הקדומות שיש להם, העמדנו עמדת בחירות, שבעצם בעמדת בחירות שמנו 3 הגדים סטריאוטיפיים, למשל בנות רגשניות ולא רציונליות, ולכן לא מתאימות לעסוק במדע וטכנולוגיה. תכף אני אראה עוד כמה כאלה. ובעצם המשתתפים היה להם חרוזים, היו צריכים לשים את החרוז במקום המתאים. אני מסכים לזה, אין לי דעה, או שאני לא מסכים או לא מסכימה. ומה שעשינו זה בסוף, עשינו את זה בדרך כלל באירועים גדולים ככה עם הרבה מאוד משתתפים. בסוף האירוע, אתם רואים שיש פה, זה עמדה שאתה לא יכול לראות מה האחרים הצביעו. בסוף האירוע פתחנו את זה, ובעצם זה היה בקבוקים שקופים שאפשר לראות בעצם מה הייתה הדעה הרווחת בקרב המשתתפים בנוגע לכל אחד מהיגדים. עכשיו אתם רואים שיש צבעים שונים לחרוזים, לבנות ולבנים היה חרוזים בצבעים שונים, כך שאפשר לראות האם יש הבדל בחשיבה של הבנים ושל הבנות. ורק ככה לסבר את העוד, למשל אחד היגדים היה בנות פחות טובות מבנים במקצועות המדע והטכנולוגיה, אז אפשר לראות פה שבעצם הבנים לא מסכימים לזה, זאת אומרת רוב הבנים בעצם מסכימים לזה והבנות פחות מסכימות. זה התוצאות של מה של ההיגד הזה לא הפתיע אותנו כל כך. גם לגבי ההיגד הזה, בנות הן רגשניות ולא רציונליות ולכן לא מתאימות לעסוק במדע. גם פה התוצאות לא היו כל כך מפתיעות. מה שהיה יותר מפתיע זה היה הדבר הזה. בנוגע להיגד של בנות חזקות יותר בלמידה ושינון, אך אינן מתאימות לעסוק במחקר ופיתוח, פה כבר חצי מהבנות גם חשבו שזה נכון. זאת אומרת, אפשר לראות מכל התוצאות האלה של עמדת בחירות שבנים עוד
יש להם עוד צעד גדול לעשות, אבל גם הבנות הלכו אמנם צעד אחד קדימה, אבל יש עוד, גם צריך לעבוד עוד על הבנות. הדבר הבא שעשינו זה מה שאורנה הזכירה מקודם, את ה-Implicit Association Test, זה בעצם המבחן אסוציאציות חוויות, אז היא חסכה לי את ההסבר על מה זה בדיוק המבחן הזה, אבל להגיד שהמבחן הזה באמת נותן איזשהו משהו מדעי נכון, אני לא בטוחה, אבל מה שכן הוא בהחלט מעלה את הנושא למודעות. הדבר הבא שעשינו שהיה מאוד ייחודי לפרויקט, זה היה, יש פה טוויסטי, זאת בובה וירטואלית, זה איזשהו מוצג חדשני שפותח באיטליה, שבעצם אתם לא רואים, יש מאחורה, יש איזשהו חדר, חדרון, ששם יושב מפעיל או מפעילה, שבעצם מפעיל את הבובה הזאת, והיא בעצם מדברת עם המשתתפים על מגדר ומדע. בעצם מעלה שאלות, משוחחת, ובאופן, היינו מאוד סקפטיים שקיבלנו את הבובה הזאת, אמרנו, מה, אנשים עם בובה ידברו, אבל באופן מאוד מפתיע, אנשים נפתחים ומדברים, זה ממש הפתיע, וזה לא רק בארץ, זה גם בשוודיה ובדנמרק, בכל המקומות זה היה ממש הצלחה בלתי רגילה. היום הבובה הזאת עברה איזשהו שדרוג במוזיאון שמדברת לא רק על מגדר ומדע, אלא על בכלל נושאים ששנויים במחלוקת. הדבר הבא זה פיתחנו בעצם מופע סאטירי על מגדר וקריירה מדעית, שזה בעצם נעזרנו בתיאטרון, תיאטרון מקצועי, תיאטרון מירושלים, תיאטרון פרש פוטה, זו קבוצה של תיאטרון האינקובטור, שבעצם הם קראו חומר, למדו והתייעצו איתנו ועשו איזושהי הצגה מאוד, מאוד יפה. אני רוצה להראות לכם סרטון קצרצר שתראו מה זה. שלום וברוכים הבאים לתוכנית הריאליטי שלנו, הזוג המושלם. קוצ'י ואני מכירים כאילו כבר מגיל 6 מהבית ספר. לגמרי. אני למשל לא הסכמתי שנתחתן על לפני שלכל אחד מאיתנו יהיה תואר ראשון במשהו לפחות. אז עשינו תואר ראשון באותו מקצוע. פיזיקה קוונטית. אני מניחה שבסופו של דבר גם נתחיל לחשוב על איך אנחנו מרחיבים קצת יותר את המשפחה. אני רוצה ילד אחד. אנחנו נחלק את השבוע פשוט לחצי חצי. חצי שבוע שאני עובדת וחצי שבוע שנושי עובד. מה, נושי יעבוד חצי שבוע? איך נושי יעבוד שבוע שלם אם יש לו ילד? לא, את חייבת להקשות עלינו כל הזמן. מה זה להקשות עלינו? אני לא ישנתי כל הלילה כי היו לו גזים. אוי, היו לו גזים. יש לך תואר בפיזיקה קוונטית, קצת גזים, מה הבעיה? את רצית שלושה ילדים, תתמודדי! Who let the dogs out? הדבר הבא, הדרך הנוספת שבעצם רציתי להעלות את המודעות הייתה חשיפה למודלים לחיקוי, אז עשינו את זה בשתי דרכים. האחת הייתה ספיד דייטינג עם מדעניות, שהכוונה בספיד דייטינג היה בעצם איזושהי פגישות לא פורמליות, קצרות, של מי רגע ישמע הגונג, היה לנו גונג, ומי רגע ישמע הגונג, 7 דקות בדיוק. מדענית דיברה או עם תלמידים, היו קבוצות של תלמידים שעברו בין מדעניות מתחומים שונים, השתדלנו שזה יהיה מדעניות צעירות כדי שבאמת תאבנו המודלים לחיקוי. היא סיפרה גם על הבחירות שלה וגם על המחקר עצמו. זה היה דבר אחד. הדבר הנוסף שעשינו גם ספיד דייטינג, גם כי קראנו לספיד דייטינג, כי זה גם כן היה משהו קצת פחות פורמלי וקצר, עם מדעניות באווירה של בית קפה, לא עם קבוצות כל כך קטנות, גם לקהל רחב שהגיע אלינו במסגרת אירועי חמשושלים, מי שירושלמי בטח מכיר, וגם בהשתלמויות למורים וגם לסטודנטים להוראה. שהיה מאוד פורמט מאוד מוצלח, והפקנו בעצם סרטונים על מדעניות בפורמט מאוד ייחודי. כל מדינה שהייתה שותפה בפרויקט הפיקה סרטונים על 6 מדעניות, ובסופו של דבר יש לנו מאגר של 42 סרטונים, שיש שם בעצם מדעניות גם מהאקדמיה, גם מהתעשייה, גם צעירות, גם מבוגרות, מגזרים שונים, מתחומי ידע שונים, שבעצם יוכלו להוות מודלים לחיקוי להרבה מאוד נשים ובנות בעיקר. הסרטונים בנויים מקליפים קצרים של 30 שניות ועד 3 דקות. הפורמט של ההפעלה זה מסך מגע שמאפשר לך בחירה, חיתוכים לפי נושא, לפי מאיזה מדינה היא מגיעה. הרבה מאוד אפשרויות של בחירה. ובמה עוסקים הסרטונים? הם עוסקים במחקר עצמו, בתרומה שלו לחברה. למה המדענית בחרה לעסוק בתחום הזה? על קשיים ודרכי התמודדות שהיו לו במהלך הקריירה. וקצת על החיים הפרטיים, כמה שהיא רצתה לספר. אני אראה לכם משהו קצרצר שמדבר על המוטו, שכל אחת מהמדענת ביקשה להגיד מוטו השאלה לחברה, לחיים, לדבר.
העיקר הבריאות, כמובן, וכשכבר בריאים, אז לעשות דברים כמו שצריך, לא לחפף. המוטו שלי הוא לעשות כמה שאפשר דברים מעניינים ומסקרנים, ובעיקר לעשות את זה בשיתוף עם אנשים אחרים. Следиш своим желям и своим најглубим визијам, се во доверијетно ствари лахко уреснићиле. Тамид лелехет лефи ма ше ахи мањенути, лиан либи ноте, ולאו דווקא לדברים שנראים על פניו יותר נכונים לקידום אקדמי. Every cloud has a silver lining, ovvero ogni nuvola ha un bordo d'argento. Questo significa che dietro ogni nuvola c'è il sole e che quindi anche le cose difficili che ci passano davanti e che ci toccano nella vita possono racchiudere al loro interno un'opportunità. למה בעצם, למה מוזיאון מדע? למה... אז כפה שראיתם קודם, אז כמו למה שהראיתי, בעצם המוזיאון בעצם איזשהו תווך. בעצם יש לנו את הקהלים שלנו, שמגיעים אלינו תמיד למשפחות, ההורים, הסבים, הסבתות, הילדים, סטודנטים להוראה, כל המערכת החינוך שכוללת מורים, תלמידים, יועצות, מנהלים, בעצם שעליהם אנחנו יכולים להשפיע. זאת אומרת, יש לנו את האפשרות להשפיע על המדעות שיש להם. ואנחנו בעצם בממשק עם תיאטרון, כמו שראיתם, שלא רק לפרויקט של הטוויסט, אנחנו משתמשים בתיאטרון כדי להשפיע ולשנות. יש לנו ממשק עם התעשייה, שבעצם גם הגיעו מדעניות, לאותם ספיד דייטינג שדיברנו, הגיעו גם מדעניות, ובכלל יש לנו קשר הדוק עם האוניברסיטה העברית בעיקר, אבל גם עם האוניברסיטאות ומוסדות אקדמיה אחרים, שגם כן השתתפו בפרויקט של טוויסט ששלחו מדעניות, ואנחנו מקווים שבאמת גם אותן תלמידות שהגיעו לאותם אירועים, תלמידים ותלמידות, יחזרו חזרה לאקדמיה, גם בתעשייה וגם באקדמיה אותו דבר, ויש לנו רשת מוזיאוני מדע גם בארץ ובעולם, שמהם אנחנו גם ניזונים גם בתכנים וגם באותם פורמטים של פעולה שהזכרתי קודם, אנחנו נמצאים בממשק מתמיד איתם. אז זהו, תודה רבה. אז מודיעים לי, יש לנו עוד כמה דקות, וכאמור חלק מחברי הפאנל לא יישארו להמשך הדיון שלנו אחרי ארוחת הצהריים, אז זה יכול להיות זמן טוב לשאול אותם שאלות. בבקשה. אבל בכל אופן יש כמה דברים שנעשו והוכיחו את עצמם מבחינת ההישגים. השאלה היא, האם אין הידברות בין המוסדות השונים? האם יש איזושהי מדיניות, מדיניות מוחלטת לגבי העניין הזה? אני יודע שמרוכזת על ידי המל"ג או כל מיני גורמים אחרים. ולמה אי אפשר ללמוד אחד מהניסיון של השני על ידי הקמת איזשהו פורום משותף לארבעת המוסדות או כמה מוסדות שישנם? כי זה דבר שיכול מאוד להוסיף לנושא, לא כל החוכמה נמצאת במקום אחד. יש כמה אנשים שרוצים להתייחס ממש לזה, אז בבקשה. רק להשיב לשאלה מאוד ספציפית, שמי רחל ארהר ואני יועצת הנשיא. אכן, יש פורום, הוא נפגש בצורה סדירה, כלומר יועצות הנשיא משבעת אוניברסיטאות המחקר נפגשות לעתים תכופות, אנחנו משתפות פעולה, כרגע אני בוורה מייצג את הקבוצה הזו ונעשה שיתוף פעולה מאוד מאוד הדוק בינינו, בתקווה אכן ללמידה משותפת וחלוקת ידע והפעלת לחץ והשפעה. רק שבע היועצות גם יחד יכולות לנסות אכן להזיז משהו בעגלה המאוד כבדה הזו. אז יש בהחלט, ואני גאה. יש, גם בתל אביב, ובהחלט אנחנו יודעים. אתם רציתם להתייחס?
אני חושבת שהיועצות עובדות ביחד, אבל אין להם מספיק, לא נותנים להם מספיק כוח באמת לעשות את השינוי במרחב הארצי, את התקציבים מצד אחד, ואת הפעולות שצריכים לעשות. זאת אומרת, הן לא מורגשות מספיק, כל אחד בתוך המוסד שלה כן. אבל בתור פורום כללי, אני לא זוכרת שאספו פעם אחת את כל אנשים באקדמיה בכינוס כזה. וזה מסוג הדברים שצריך להמשיך להעצים אותו. הוא קיים, אבל עדיין ברמה שלדעתי מוכרחים להגביר אותה, וגם כלפי המוסדות כמו המל"ג וכמו הות"ת וכמו הכנסת וכמו האקדמיה, הכוח שלהם צריך להיות עם הרבה יותר ויזיביליטי והרבה יותר הד, ובעצם גם עם פעולות שכולנו נשתתף בהן. יש לך רעיון איך לעשות את זה? יש לי רעיון. איך לעשות את, איך לדאוג ל... קל מאוד, ברגע ש... אתה צריך לגיטימציה. אתה מבין? הם יודע... מי יודע על הקיום שלהם? לגיטימציה יצרים, את עצמך אמר, ואכן נכון, וגם שתפדים לי אחר, וכן, כיוון שהשאלה אחרי תמונת המצב, שראינו אותה, ואורנה הציגה כל כך בבירור, היא איך יוצרים את השינוי המשמעותי, ואת עצמך אמר, ובצדק, לא מופעים חד פעמיים, אלא עבודה אפורה, מייגעת, יומיומית, אבל מאוד מכוונת לתכלית, ולערכתי היא בראשיתה בצורה שונה ממה שנעשה בעבר. אני רוצה... טוב, בואו לא ניכנס, אבל מדברים על זה מ-2002, אנחנו ב-2013, עברו 11 שנים, ובעצם לא התקדמנו הרבה בנושא הזה. כי למשל בכתב העת Nature ב-2012 רק 14% מן ה-reviewers היו נשים ולא גברים, למשל. ואז זה מחזיר למה שאמרה אורנה אולי באופן כזה או אחר, שהתיקים אולי של מועמדות לפעמים פחות טובים וכו'. זאת אומרת, כל מה שאמרתם נכון לגמרי, ועדיין אל נשלה את עצמנו שיש בכך די, זה מהלך הרבה יותר רחב. אנחנו לא נהיה במצב נפלא בכנס הבא שיתקיים בעוד שנים ספורות. כן, אבל אם היינו יכולים לספד את כל 23 אנשים שיצאו לפוסט, שיכלו לצאת לפוסט דוקטורט, כי היו להם הצעות מצוינות, מתוך 60 היו 23. לא יכולנו, סיסדנו רק 11 כי היינו מוגבלים. אז מתוך 23 היו מגיעים 50-60% חזרה, ומתוך 11 יגיעו רק 5-6. אז פה נמצא המקום. עכשיו, כדי להשיג את הכסף הזה, מכון ויצמן עשה מאמץ אדיר לקבל מתורמים, אבל בעצם הכסף צריך לבוא מתוך הגורמים כמו משרד המדע, או כי זה האינטרס של המדינה כדי שאנשים יצטרפו, וזה לא נעשה, וזה כבר הרבה שנים. בבקשה, גברת. שנכתב לפני כשנה. אנחנו עכשיו עושים מעקב במוסדות לראות מה נעשה ומה לא נעשה, ואחרי שנלמד איזה דברים אמיתיים השתנו באמת, אנחנו נחשוב על כלים. אני חושבת שחלק מהכלים הם עניין של כסף, וחלק מהכלים שצריך להשתמש בהם זה באמת עניין של תרבות ושל נורמות נוספות שצריך לעודד אותם, ושל פורומים ושל שיתופי פעולה, וזה משהו שילך ויתפתח. אני באמת מסכימה שדברים שהם אינטרס של המדינה, זה לא משהו שצריך להיות תחת חסותו של מכון ויצמן והדאגה שלו בלבד. אני רק רוצה לומר שזה משהו שכן נלקח בחשבון, וכרגע נמצא בתחילתו של תהליך, וכל פעילות חשובה שנעשית וכל מגמות שחשוב לדעת עליהם, או כלים שעובדים או לא עובדים באמת, כל משהו כזה, אז נשמח לדעת עליו ולנסות לעשות אותו ידיעת הכלל או משהו יותר רחב, או למנף את זה למשהו יותר גדול. תודה. אני חושבת שהרבה מתחיל בחלום. ברגע שהילדים הקטנים מהשנייה שהם נולדים, הם לא קוראים ספרים על נשים במדע. זאת אומרת, יש לנו הרבה ילדים, תלכו לגן שיגידו, אבא, אני רוצה להיות טייס, אני רוצה להיות זה.
אין מספיק החשפות, יש המון החשפות לדוגמניות, לשחקנים בטלוויזיה, לדברים אחרים שהילדים ערים לזה. אני חושבת שהכל מתחיל בחלום. אם בנות, וגם בנים, אבל גם בנות, יוכלו לחלום ויחשפו לספרות, ויחשפו לספרות מגיל קטן ולהתחברות במדיה ובטלוויזיה ובכל מה שאפשר על המדע וללכת לאוניברסיטה ועל מדעניות, והם יחלמו עם זה, אני בטוחה שהם ירצו להיות שם והם יגיעו לשם. אבל ברגע שהם לא מכירות את זה, המון פעמים בשלב מאוחר מדי, גם כשהולכים לאוניברסיטה, זה כדי למצוא עבודה. זאת אומרת, זה אחר כך לעבוד בעבודה מקובלת יותר מאשר בזה, כמו שלהיות עורך דין, רופא. אני חושבת שנשים עובדות מאוד מאוד קשה, שנשים הן לא מבטרות לעצמם, הן פשוט שבויות בקונספטים שהם חיו איתם כל החיים. אנחנו רואים שיש המון רופאות מסביבנו, אני לא יודעת היום בסטטיסטיקות, אבל אני חושבת שאפילו יש יותר רופאות מרופאים, שלדעתי זו עבודה לא פחות קשה ממה שאנחנו עושים. הקריירה מאוד מאוד ארוכה, היא מאוד לא מתגמלת כספית. נשים יודעות לעבוד קשה, והן מגשימות, אבל עם רופאות הן נפגשו בדרך כלל מהרגע שהן נולדו. והן רואות אותן, והן רואות אותן בתור דמות להערצה ולהערכה, ולכן הן שם. נכון, בנוסף. אני לא בטוחה, אני חושבת שזה נחשב, לפחות אני רואה את זה כמקצוע מאוד אינטליגנטי, ואני חושבת שראיתי את זה ככה מאז שהיה לי, מה שחשבתי. אני חושב שהפרויקטים שהייתי דיברה עליהם, חלק מהפואנטה שלהם היא בדיוק לאפשר את החלום הזה, אבל מצד שני, אני משער שזה אחד מהפקטורים הרלוונטיים, לא היחיד, ולא בטוח שזה הפקטור שדווקא אנחנו בפוזיציה הטובה יחסית לטפל. לצאת לפוסט-דוק והכל זה באמת קשה, אבל אני חושבת שבחלום אנחנו, אין לנו את זה, אין לנו ספרות עברית לילדים בני 3 על מארי קרי, אני לא יודעת, על דברים שאפשר לראות אותם, שילדים יתחילו לחלום, לדעתי, זה המפתח. אם בנות יגידו בכיתה ב' שהן רוצות להיות חוקרות, הן יהיו חוקרות. תודה. אני חושב שאנחנו נצטרך להפסיק כאן עכשיו. תודה רבה.